כאן בבקס בוטריטון, והפעם רובלוקס גרו גרדן. אז כאן מדי פעם נראה דברים שיקרו, ואולי אפילו בסוף הסרטון נגיד מטרת לייקים בשביל שאני אתן צמח נדיר. אז כרגע אני ומסימבה ננסה להשיג פירות נדירים. מדי פעם זה. מסימבה, מה יש לך להגיד על הסרטון? אז Money, Miss Me Fun, Head wish wish מסימבה שומעים אותה. אוקיי, אז אני רוצה מראה לכם צמחים נדירים שהצגתי. בוא נגיד הדבר הזה, שבוא נראה לכם כמה הוא שווה. $4.5 מיליון. אז אפשר אותו? אני אחשוב על זה. אז כרגע עד שיקרה משהו מעניין בסרטון אני אעצור אותו. טוב, אז אני עליתי על העץ קוקוסים ומוצאת את זה. קוקוס קשת בענן, הנה. מסימבה, תראי את זה. איפה? כאן. Give me. Give me. אני לא יכולה לתת לכם מתקבצת. וכמו שכחתי, שימו סאב ולייק, מטרת הלייקים היא... כמה? מסימבה כמה? 100. 10. מטרת הלייקים היא 10. ונמשיך בסרטון. אם תרצו, אז בשלב מסוים אני אתן לכם לצופה אחד. וצופה אחד מהצופים... תסתכלי מה מצאתי. תפוח קשת בענן. אני כנראה... את הבאת לי את זה ואני מצאתי את זה. אני אתן לאחד הצופים את זה. ואם אתם רוצים לדעת כמה זה שווה, זה שווה... מחיר שווה הוא... כמעט 5 מיליון, אז שווה. ואיך תדעתי את זה לי, נכון? לא. אז כרגע זה קלטו משהו מצחיק. שנייה. סימבה. אוקיי, עכשיו אני אתן לכם טריק שיכול קצת לעזור לצמחים שלכם לגדול יותר מהר. עכשיו בדרך כלל צריך להשתמש בטריק הזה יחד עם הזה של המאסטר, עם המאסטר ספרינגל, אבל אין לי את זה כרגע, אז כרגע נסתפק במה שיש. מסימבה, תפראי חלקת אדמה שאת רוצה שאני אעשה בה את הטריק. איפה את רוצה שנעשה את זה? פה. אין פה כלום אבל. אז שיהיה פה משהו. אז מסימבה אתם תביא משהו ונחכה על פה. פה. מסימבה רוצה פה. אז בשביל זה. אתם פה. לשים 10 כאלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 כאלה. לא בסדר זה. ובכללי גם צריך את המאסטר, אז נוריד את שיש פה. ואחרון, אתם לשים 10 כאלה. אני אעשה את זה בגינות שמשים מסוימים אותם. עכשיו כרגע אין פה צמח מיוחד, אבל אם תשימו את זה יהיה צמח מיוחד פלוס עם המאסטר, זה ייתן דברים שווים בטירוף.
אז את שם סרטון, ואם תרצו שאני אתן צמח מיוחד, לכתוב את הדברים לא. תכתבו בתגובות. בתגובות. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה.